צהריים טובים. אני חושב שאם ניקח את, את מה שאמר הרב וילשנסקי ונעשה לזה עתק הדבק לכלכלה, אז פשוט הכל נאמר. אם ניקח את הקושי ונהפוך אותו לאתגר, אז אנחנו פשוט נצליח להתמודד עם הכל. וכמו שנאמר לפני רגע, שהמצב הזה של, של בעיה בכלכלה או דוחק בכלכלה, זה הגמרא אומרת על זה ש... לעולם יהיה אדם זהיר בתבועה בתוך ביתו, שאין מריבה בביתו של אדם אלא על עסקי תבועה. זאת אומרת שאם אנחנו לא נמצאים במצב של, של כלכלה מאוזנת, שם מתחילים כל הבעיות. ואת הקושי אנחנו מכירים, זה יכול להיות קושי אנשים חווים קושי רפואי, אנשים חווים קושי בכל נושא שהוא, והרבה פעמים זה מתחיל דווקא מהכלכלה. יש אנשים שאומרים, זה המצב, אין מה לעשות, אנחנו היום חיים בעולם כזה, ואין לנו איך לצאת מזה. יש כאלה שעוד יוסיפו עוד נושא גם של, טוב, זה, אנחנו צריכים להאמין בקדוש ברוך הוא, והוא יעשה את הכל, וברוך הגבר שיפתח בשם, אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין, זאת אומרת שאנחנו לא רוצים גם לדעת מה המצב. היה יהודי פעם בפריץ' שבשביל לכלכל את ילדיו ואת ביתו הוא היה צריך להביא כסף הביתה, אז הוא לבא כספים. הלך, לבא מכל מיני בלבטים בעיירה, והוא בסופו של דבר הוא צבר סכום מאוד גדול ולא הצליח להתמודד איתו. הוא שמע דרשה מרבי אל פריצ'ר שמסביר שכל העולם הכל זה עניין של אלוקוס. ואם זה הכל אלוקוס, אז העולם הגשמי הוא בעצם בוטל בתכליס, בוטל במציאוס. והוא מאוד נהנה מהדרשה הזאת, הוא אמר למלווים שלו, הוא אמר להם, אוקיי, אם העולם הוא הכל אלוקוס והכל בוטל במציאוס ובוטל בתכליס ואין שום דבר, אז ממילא אין חוב, אין מלווה, אין לויבה והכל בסדר, תרדו ממני. אז הם פנו לרבי אלל ושאלו אותו מה עושים. אמר להם רבי אלל, תיקחו את אותו ביטל, תשכיבו אותו על איזה ביטל בבסמדרש ותלקו אותו כמה מלכות טובות עם איזה ביטל, שיבין הביטל הזה שיותר, כשיהודי לוקח הלוואה הוא צריך גם להחזיר. זאת אומרת שיש... נכון שיש, שצריך לבטוח בקדוש ברוך הוא, וכמו שגם הזכירו פה קודם, שזה עניין של אחרי שדברים קורים, צריך להאמין שזה היה השגוחי פרוטיס, אבל לפני יש לנו את חובת ההשתדלס. אנחנו מוצאים את זה גם בהלוכה, אנחנו רואים שבשוכנו אחורה, ובעוד הרבה פוסקים, אנחנו רואים שמובה שבהוצאות שבת ויום טב שלא יצמצם. אבל כולם מזכירים שזה רק בזמן שיש לו ממה. אם אין לו, לקחת הלוואות על זה, הלוואות שאין לו סיכוי להחזיר, הלוואות שהן לא על משכון, לא על דבר שהוא, שעתיד להחזיר, אז אסור לקחת. זאת אומרת, זה ממש נכנס לרמה של אלוהי וראש ולא ישלם. המצב היום בעולם הוא כזה שיש הרבה שעושים הכל כדי שכן נגיע למצב של חיים בחובות. וזה מתחיל בזה שאנחנו רואים פרסומים, אנחנו רואים מבצעים, ובעיקר אנחנו רואים את זה גם מתוך הבנקים. יש לי פה ממש בקצרה ככה להראות איך זה קורה בבנק בתוך זמן קצר מאוד שבן אדם נכנס לסחרור כלכלי. אם ניקח את קו האפס שכל אחד מכיר מה הוא היה רוצה לחיות, אז יש מגיעים זוג, מתחתנים, פותחים חשבון בבנק, ומגיעים עם שני משכורות, כל אחד מגיע עם 3,000 שקל, בסך הכל הם אמורים לחיות מ-6,000 שקל. מה שקורה שהבנק מאוד אדיב, הוא מיד נותן עוד מסגרת, הוא נותן עוד 6,000 שקל, אתם מרוויחים 6,000, ניתן לכם עוד 6,000. מה קורה אחרי זה? הם מתחילים כבר להוציא יותר. למה? כי בדיוק התחתנו וצריך עוד משהו לבית, ויש, אז יש, בסדר, אנחנו נסתדר עם זה איכשהו, הם לא באמת יודעים מאיפה. מה שקורה בחודש השני, שהם... כבר מתחילים את החודש מתחת, כי אותם 6 נמצאים למטה, והמדרון מאוד מאוד חלקלק, זאת אומרת שהמינוס שלהם הוא מהר מאוד הופך להיות, הקו אפס שלהם זה כמו הכינרת, בכינרת כל פעם שמגיעים לאיזה רף מסוים שאומרים שזהו, אי אפשר יותר, אז מורידים פשוט את הקו האדום. ככה הוא פשוט ממשיך ויורד, מגיעים למצב שמוסיפים לזה כרטיס אשראי, ואז לוקחים עוד הלוואה ועוד צ'קים, ותמיד יש פתרונות ועוד איזה גמח שבדיוק גם דורש צ'ק, ואז הצ'ק הזה מתגלגל ומשלמים את הריביות. בסופו של דבר, אנחנו נעשה את זה ממש בזריזות, מגיעים למצב של מגלגלים גמחים, מתחננים למנהל הבנק שיגדיל את האשראי, ואני מקווה שאתם לא מכירים את זה, אבל מגיעים גם בסוף להסתבכויות בהוצאה לפועל,
ריביות מטורפות, ואנשים מגיעים ככה למאות אלפי שקלים. אז מה כן עושים? מה שכן עושים זה קודם כל צריך לדעת, ולהיות מודע ולהיות ערני. פגשתי פעם איזה יהודי שלעת אתה לא שומר תורה ומצוות, ואני רואה אותו באיזה פארק מתאגרף, מתאמן. זה היה בתקופה של הפיגועים. אז שאלתי אותו, תן לי איזה טיפ, משהו בקטנה כזה, שאני יודע, אם מישהו מגיע, מה עושים? איזה תנועה, איזה משהו? אז הוא אומר לי, עזוב אותך, זה להתאמן הרבה זמן, זה ללמוד, זה קורס ארוך, זה לא משהו על רגל אחת. זה מה לו, בכל זאת, תן משהו קטן, אין פה הרבה זה, תן משהו קטן שאפשר לעשות, שאני יודע שברגע שאני עושה את זה, אז אני יותר מוגן. הוא אומר לי, תרד מזה, זה לא ילך. זה אימון של המון זמן, אתה חייב להתאמן, אתה חייב ללמוד את זה, זה לא משהו ברגע אחד. קצת הובכתי, אבל ברגע האחרון אמרתי לו, אתה יודע מה, תן לי, מה אמרו לך בשיעור הראשון שהלכת ללמוד? אז הוא אומר לי, אתה יודע מה, בשיעור הראשון אמרו לנו דבר אחד, חייבים להיות ערניים. אם לא תהיה ערני, שום דבר לא יעזור לך, שום תורה שתלמד, שום תורת לחימה. אני חושב שזה המקור, זה הנקודה המרכזית שצריכים לדעת גם בנושא הכלכלי. כי אם, ברגע שאדם מודע והוא כל הזמן עוקב אחרי מה שקורה, אז יש לו לאן לשאוף. זאת אומרת, אם ניקח את המצב הכלכלי של אדם, רוב האנשים אומרים, אני לא יודע בדיוק כמה אני מוציא. כן, אני יודע שחסר לי בחודש, בערך, מישהו אמר לי שבוע שעבר, חסר לי ככה בין 1,000 ל-3,000 שקל. עכשיו, זה סכום גדול, זה 2,000 שקל, אתה לא יודע מדויק לכמה אתה רוצה להגיע. אז באמת הנקודה המרכזית היא להיות מאוד מדויק, לדעת כמה אנחנו רוצים להגיע. מה שקורה זה שאנשים לא עושים את זה, אנשים עושים את הדבר הזה, את הצד הזה של ללכת ולהתיישב ולהתמיד בזה ולהיות עקבי בזה, של לעקוב כל הזמן מה קורה וכמובן לא לבד. זה בשיתוף עם בני הבית, בשיתוף עם האישה, הנקודה הזאת מאוד מרכזית. מה שקורה זה שאנשים לא עושים את זה, עושים את זה מתי? מתי שכבר זהו, הם לא מצליחים לתת לילדים לחם, הם לא מצליחים לשלוח אותם לקמפ, הם לא מצליחים זה, אז הם מתחילים לצעוק, די, נמאס לי, גמרנו, לא יכול יותר. ואז הם באים באמת בניסיון, ומה עושים, ותביאו לנו טיפים, ותביאו לנו כלים, ותביאו לנו דברים. אז חשוב מאוד לדעת שהנקודה המרכזית, זה באמת להיות מודע, להיות ערני, ולשקף את המצב כל הזמן, וכמה שיותר מדויק. למה? אני חושב שמה שדיברו קודם על הקושי והאתגר, אני רואה קצת את הפער ביניהם, הרי יש מישהו שאומר שזה קושי, יש מישהו שאומר שזה אתגר. אני קצת מסתכל על הפער ואני אומר, אולי הפער הוא הרצון. כאילו, אם אני רוצה, זה הופך להיות אתגר. אם אני לא רוצה, זה מאוד קשה. אז יכול להיות שזה המקום. אם אנחנו באמת נבוא עם רצון אמיתי, עם רצון מאוד מאוד חזק, וניקח טיפים, ניקח כלים, ניקח רעיונות, לא חסר טיפים, אם זה להיכנס למקולת ולהיכנס רק עם רשימה ולא כשרעבים ורק לבד ולא לקנות לפי מבצעים, לא חסר מלא טיפים, או שניקח את החוברות שממלאים הכנסות והוצאות בצורה מסודרת, כמה שזה נשמע קשה, האם תבוא חברה גדולה ותגיד, אני מוותר על רואה חשבון, זה סתם, זה קשה, זה מסובך, מה, אני צריך לחוס במספרים כל הזמן, זה הרי לא נשמע הגיוני. ברור שהדבר הבסיסי הוא לדעת באמת מה קורה. אז אם באמת נבוא עם רצון, הרצון הזה יהפוך את זה, אני מקווה שזה נכון, הרצון יהפוך מקושי לאתגר. זאת אומרת, ברור שאחד המרכיבים החזקים ביותר זה רצון, ולהחליט שאני אחראי. אף אחד בעולם לא ישנה את המצב של אף אחד אם הוא לא יחליט. ברגע שהוא יחליט, הוא ייקח אחריות, הוא יגיד, אני בא לבית על הכלכלה של הבית שלי, והוא יחליט, אני מלווה, יצא לי ללוות משפחה כמה חודשים האחרונים, שבפגישה האחרונה, לפני שבועיים, הם הגיעו, הם היו מאוד מיואשים. בן אדם שאמר לי, אין לי בשביל מה לקום בבוקר. הוא עובד, הוא אומר לי, אני סתם עובד, אני סתם מעביר את הזמן. אבל בפועל, לאט לאט ככה, עוד שיחה ועוד שיחה, קצת נדלק לו איזה ניצוץ בעיניים, הוא ניסה דברים אחרים, בינתיים הוא נשאר באותו עבודה. לפני שבועיים הוא בא לפגישה, והוא אומר לי, אני שואל אותו מה נשמע, הוא אומר לי, תקשיב, גמרנו את החודש עם יתרה של 800 שקל. שתבינו, הוא היה בפער כל חודש של איזה 2,000-3,000 שקל, הוא נשאר עם יתרה של 800 שקל. זה פשוט היה התרגשות בשבילהם, הם כמעט יצאו לחגוג את זה ביחד, ומה שקרה זה שבפועל הוא פתאום ראה שאם הוא לוקח את זה, אם הוא אחראי על המעשים שלו, אז אפשר, הוא יכול. יש אבל עוד נקודה מאוד מאוד חשובה שחייבים לדעת, שכשאדם מגיע עם הרצון הזה, הוא מחליט שהוא בא לבית על החיים שלו, הוא בא לבית על מה שקורה בבית, והוא יעשה הכל, אבל הכל כדי שזה יצליח, יש פתח מהקודש ברוך הוא שזה יעזור. פויסח יסודך הוא מסביע לכל חי רוצוין, זה אומר שהקודש ברוך הוא משפיע, ככה אומרים הראשונים, חלק מהראשונים, משפיע לכל אחד כפי הרצון שלו, מה שהוא רוצה. מה שקרה לאותו יהודי,
זה שבאותו זמן, כשהוא גמר את החודש הזה ביתרה, קרא לו הבעל הבית שלו ואמר לו, אני מוסיף לך עוד 7 שקל לשעה, כי אני רוצה שתהיה עוד אחראי. זאת אומרת, זה משהו שהוא נפרד לחלוטין מהרצון. זה כבר ממש השפועה מהקדוש ברוך הוא, שברגע שהוא החליט שהוא רוצה, הוא עשה הכל, אז הקדוש ברוך הוא פותח עוד ועוד. ובאמת שהשם יעזור שנוכל באמת לרצות באמת, ושהקדוש ברוך הוא גם ישפיע את הרצון, כי מה שקורה זה שהקדוש ברוך הוא גם הוא משפיע לכל חי רוצן. זאת אומרת, יש כאלה שאומרים שהוא משפיע את הרצון עצמו, גם הקדוש ברוך הוא משפיע. אז אנחנו נתפלל שהקדוש ברוך הוא ישפיע את הרצון, ושאנחנו לא נמנע את זה ובאמת נרצה, ואם נגיע לנקודה הזאת של הרצון החזק, אנחנו בעזרת השם גם נצליח.